פליירית מתקרבת אל הבסיס עד לכפות רגליים. ממקמת כף יד על הפופיק, רגליים של הבייס מקבילות, לא פונות החוצה או פנימה. עד לקו של הפופיק מתרגלים רק קדימה ואחורה, פליירית שומרת גוף כמקשה אחת. כופפים עוד, תמיד שומרים על התנגדות, לא לכופף את הגוף, כמו שהפליירית מדגימה פה. ובייס שומר ידיים ישרות, גם פליירית, מכופף ברכיים, דוחף מעקבים. לשמור על קווים ישרים, כמו שמוצג בווידאו, לא לקרוס מהמרפקים, לא להגיע לאובר, כמו שהבסיס עושה, לא לכופף מרפקים, כמו שהבייס עושה, ואנחנו שומרים על קו. דבר הבא, העברות משקלים, בייס מסמן עם הכף יד, מנתק רגל אחת, פליירית מרימה רגל ויכולה לנתק יד נגדית, זה מתקדם יותר. אפשר לראות את זה גם מהזווית הזאת, אנחנו שומרים על קווים בסנטר, מקבילים מעל הגוף, פוינט ברגליים של הבסיס, פליירית מרימה חזה, מנתקים ידיים. אפשר להחזיק כף רגל ולהחזיק רגל שנייה, בייס שומר עם הידיים ויכול לעזוב ידיים ברגע שמרגיש מספיק בטיחותי, יורדים בדאון, פליירית מכופפת ברכיים, סופגת רצפה.